שפלה, את יכולה להיכנס. ואיזה טעם האוכל? כאילו טעם. איך את מרגישה עכשיו? עדיין יש מעט כעס. איך היה לך שבוע שפלה? לא יודעת. היה לא. ריקה, עייפה, שום דבר לא קורה, שום דבר לא זז. אני כאילו חיה, אבל מרגישה מתה. כל הזמן מבטיחה לעצמי שהנה, משהו עומד לקרות. אבל אני יודעת שאני רק מטרופולין של ירושלים. שוב פגשת את נגמה? לא. שפלה? אני שונאת אותה! אני חניכים מתרוצצים, אני אוהד, אני סמור משויש, אני נחל באמצע העיר. אם הייתי במשרד זה היה ב2 בלילה, בקטע עקרוני, אני אצטדיון מאחורי המשרד. אני עוגת גבינה בשבת, אני ביקורי בית, אני בשר בשבת. אני עולה רק על 378, אם הייתי מתה זה היה בבגז של אייל, בקטע עקרוני, אני מועזוניות, הגנן שלי שמאלני, אני שכונות מתפוצצות, אני 5 ילדות לכולם קוראים אדל, אני 8 ילדים לכולם קוראים יחזקאל, אני אוהבת כשרות, אני שונאת כשרות, יש לי קעקוע של מקלט, המקלט מסמל את העבר, העבר המלחיץ, אבל גם המגונן, אני טיל, אני פיצוץ, אני פוף, אני פאפ, אני קמה בכל בוקר ועושה 10 שכיבות צמיחה, אני הולכת לישון בכל לילה אחרי שמצאתי נץ, אני דלת שבורה, אני רכז מיומן שמנהל רומן עם נחש וסמור, אני שזיפים, אני תמרים, אני מג'דרה, אני מג'דרה עם גבינה לבנה, אני תפוח רקוב, אני סוחבת מיטת קומותיים באמצע העיר, אני ליווי עם שר, אני כבר לא פועלת במגן, אני מגייסת באשכול, אני מיגונית בתחנת אוטובוס בטיזינמו, אני טוש שלא עובד, אני גאונות שלא נגמרת, אני מחשבה מחוץ לקופסה, אני חולות לס, אני לסיזמור, אני פרשת השבוע, אני ריצה למשרד בפחות מ2 דקות, אין לי אלכוהול, רק יין לקידוש, אני היפרית, אני היפר כהן. וגם אין לכם תינוק, ולכם אין תנינים. וחרב הצפון נגנבה לפני הרבה מאוד זמן. בשרקון, אתם אפילו לא מספיק חשובים בשביל שנזכיר לאן נעלמו לכם בבובות.